לשלב הטעימות. אני מציע לקחת עם הטוסטון, לערבב הכל ביחד עם המח עצם, לתת את הביס המושלם. נגיד, אתם לוקחים את המסעדה פה, הופכים את זה לערב שלכם? סוגרים את המקום, ערב מצומצם, רק, של, רק לקהילת הקרניבורים. שיתוף פעולה מדהים, שהתפוצה שלו סולד אאוטים במהירות. אז כמה אמרת יש לך רישומים בקבוצה שלך? 200 כיום, 260 אלף. זה מביא יותר פרנסה, מביא יותר ביקורת, מביא יותר תחרות, מה? אני חושב שזה מביא ערך מוסף, כי הם באמת מבינים בבשר. זה כן, זה מביא תנועה למסעדה, בהחלט. בעצם כשאתה ניצא בקהילה, אז בעצם לך יש לך אנשים לדבר איתם ולשאול אותם שאלות, כגון איזה מעשנות לקנות ומה נכון לי יותר לבית וכולי, ובכלל באופן כללי יש לכם להתייעץ עם אנשים שמבינים בתחום. השאלה היא, מה איתי? אני יושב פה 10 דקות, מסתכל שאתה טועה והוא טועה והוא טועה, ואני מסתכל באוויר. אתה טועם, אתה חייב לטעום מנחם.